פרשה איך הישרה אחר מדי הגירה נגרמי. אם פרשה תוזיז דדי משה, שתור זן אדם את יוכל וקונה. אבל אני שרתי, אבל את זנדיקי, ארסון קור. וחכמה, חוכמה רשתי בשה. אז דבקה אימנו יד מגירים. שתור דבקה אימנו, דר, וכתי, בדוקטרת שאני סלב בו. אז מגן סצליה, פנצליה, שור דסלי. שתור, אליעזר גולם אברהם מירה, אז יש כוח שתקונה, ובאת כאני עובדה. הגנינה מעט מים, נגיע במה אני עובדה. בא רבקה אמנו, נגיע בבקשה, חייש בגולם. גם לגמריך השקה, ותשורותה, ושוטו לא הייתו להם עמידה, נפח עד את. שוטו, אם זה נהיה, יליד דולית נמיכורי, אכסן עזרו ומדן, המת לשני. עלן, פחתי לסידן, בשביל רבקה אמנו, מי דואה? בוצי זרנגי, הם זרנגי דשו מדי, הם חוכמה, עגל, שטור. בכתי עזי אור מינו שאון אליעזר, אם כוזה אבא תשור ברכונה, שעד ימד בריזה. אגר אם אבא בריזה, שעד דש בר בחורה. בחוכמה שמיגה, גם לגמליך אשקה. בלי נשו מדי, שכת אסון קורי. אסון קרדן, נפי כאדם בקשה מקונה, חואש מקונה ויש חובי קונן. ורקה, חודש, אז חודש, חוזרה משטר בדיגרן. מות שזכת חואש נקרדן. כסי נגוף, שוטורה עם אני אוהב בדי. ודחת עולם דני, ברוך הודת בוחור, שימן דוכתרת שאני צלה, תרתון אבי ירם? נה. חייב. אם יש לי גולי בו, תהיה תיכה. ותואל בלבן, הן עוד פרס פודן. רבקה אמנו צדקה. צנוע, צנוע. חודש הנגח תלה, תמי זוכו. ואיש כסי ג'בני, איש יצבוד נדל, תאי כביעת, ישחק אבינו, איזה דבד איש, רבקה אמנו. רבקה אמנו, הזה לדרך. לבן ויש קודן, ויש מהלמד קודן. נארי, נארו, נארו, דגונה, דגונה. אני גופנה, אלך, מאמירה, שבחי את שלחי. חני אברהם אבינו, חני אדמי צדיקים, פדר ומועדרש, מעלונית שקרה לי כרדן, בוט פרסי, ברדרש, הוקבו זה בוזור גלבן, עלם לכת גאולה ירבקה לזיתה. הנה כה, מה? ישראל האימן דנים. אחרי הגדת גאולה מגירים. היש מהיוס נשים, אז גאולה. ויצא יצחק לסוח לשדה. שרתי הבלת, הקדוש ברוך הוא מפרמיד, פדרה לשמע, שתור נג'ת לימוד אדם, שתור נג'ת יפתן, וסריקי בית, ויצעקו בני ישראל לשם. פרגיית זדן, תפילה קומדן דרגי השם. המש, און אדמי כדר מספודן נג'ת יפתן בחותר תפילה. המתות דרגי הנדל, ישראל מגן, מה תורה בלד ניסים, הרצ'י בלדי בחום, תהילים בחום, תורה בחום, שחרית, מנחה, ערבי, הנה אברהם, תפילאי שחרית, אורס קדדי ברמה, יצחק, מנחה, יעקב אבינו, ערבי, בדיונים צ'כת, היא מוהמת תפילה ימה, וזה קורבנות יקד בית המקדש מיורדן, עליהם קורבנות ימה צ'יה, את הכבש אחת תעשה בבוקר, ואת הכבש אשר תעשה בן ארבעים. יהיה מוספן צור, ואן ועד הזור, התפלאי מנחה מוכבלת. און קורבניה כדעת המום יש שם ניסוך, תפלאי ערבית מוכבלת קורבניה. פדרים, איברים שנספים כל הלילה. הנה כמו ביד בדונים. בדוני תפילה, בדוני תורה, מה קובע נדלים. ישראל עושה חיל. בעזרת השם, עובד מה הנה, בתורה הקדושה, בתפילה עמה, התחזק בצד השם פרשת חיי שרה, עשה אברהם אבינו, יצחק ויעקב. נזכה גאולה שלמה, שבת, שלום ומבורך.